הקיידי הזה, יש לו בג בתוכנה והוא קיבל את כל המתנות. בואנה, שמעתם שיש בג בתוכנה של קיידי? אין שום בג בתוכנה! מה קרה? ישנתי. מה, איפה אני? איפה הכבשה הקטנה שלי? איפה היא? כבשה אחת קטנה. הנה הכבשה. אתם יכולים לסמוך תמיד על ברק? כך יאין. תראי לי. הכבשה הקטנה שלי. איזה כיף לי. שמעתם ששכבתי עם תמר בחדר של הפיריני? זאת אומרת, שכבתי בג'קוזי של ונצ'ו עם פיריני ותמר? זאת אומרת, ונצ'ו ותמר שכבו בג'קוזי של הפיריני ודיברו עליי שאני שוכב עם פיריניים. זאת אומרת, אני והפיריני היינו בג'קוזי. פתאום ונצ'ו נכנס עם תמר על הפיריני. מה קרה בג'קוזי? בא פיריני לתמר, אמר לה, אני ונצ'ו. רוצים לראות את הדבר החדש של המתי בג'אגלינג שלי? יואו, כולה עצמא! רגע, יש משהו לא בסדר במצלמה? אני רק אבדוק רגע, איפה? אני אסדר את זה, אל תדאגו. רגע, הנה, אני אעשה חשב, הנה זה מסתדר, איווה. נראה לי שזה עובד עכשיו. רסטמן טייק אובר, אני סלייב על אובר. Sweet the love of unity and power down the scene. Got me keen, I'm feeling like a queen. I'm going to be in a machine, as I was just saying. Stay beat on the last time I'm singing. אני לא הספקתי להביא מתנה, אז אין לי מתנה. תשכח את הראש ככה. אוי, ברק, לא היית צריך. יש לי מתנה, ואני צריך להביא אותה למישהו פה מסביב לשולחן. אל תרחשו מי זה, זה קיידי. מה קיבלת, קיידי? חולצה מודפסת. לא, הפוך. הפוך. חולצה מודפסת. אתה הפוך, הפוך. אוקיי. עכשיו אני הייתי צריך להביא מתנה ל... קיידי! אני לא מאמין מה קורה פה! תרד עליי! אה, פעם לקיידי! לא יודע מה קורה! אני כבר... למה שאתה... מה עשה? מה קיבלת כאן? קיבלתי חולצה! הפוך! עכשיו אני... גם הייתי צריך להביא מתנה, אחרת לגמרי,
גיידי! אבא גיידי! אתה יודע שקשורם כך? הבאתי לך הפתעה. עוד עצמי גם ככה אתה רושה את זה. עשוך. עכשיו אני... הייתי צריך להביא את המתנה הזאתי ל... הרשי! שם לקיידי! וואו, איזה כיף לקיידי! קיידי, מה קיבלת? תמשיך ככה, תקנה יותר למעלה למסכה. אני הייתי צריך להביא מה אתה... רגע, אני מסודבר ל... לא אחר, נשר קיידי! טוב רעתי, באתי חוצה. יפה, איזה כיף. שלום, אתה נותן לי. עכשיו אני מביא את המתנה שלי. תסובב את הראש שלך אליי איתה. שלי קיידי, אין לי שתי לקוות, זה אין לי שתי לקוות, זה גאסטי, שתה משהו. מה זה? זה... מה קיבלת מזה? ג'רארד, בוא תראה מה מצאתי, נתח יען עסיסי. ג'רארד, איפה אתה? ג'רארד, ג'רארד. פלקור, בוא תראה איך אני מלקק לעצמי את הביצים. ג'רארד, אני בא. Happy the sound till tomorrow.